אבישל מוצפת נסחפת שטופה בגן של ממשות החיה אשר רובצת בקרבה בוערת ומייבבת נוקפת מבלי לשאול או לקבל בכך היא מאיימת, האם בכך היא מסתכנת, החיה אשר עובצת בקרבה לוחדת זהרו, כמעט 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 נטוש, וצליל רועד ומתגבר, מופק מאושר וייאוש. עכשיו אישה מופתעת, נטבעת, מודעת רק למחצה החיה אשר רובצת בקרבה הינה מעין ישות בועטת, רוטטת, מכה שורטת את המחיצה האם בכך היא מתמרדת? האם בכך מתעודדת החיה אשר עובצת בקרבה הופכת חוויה של אור וצבע ומילה כשצליל רועד ומתגבר מופק מתוך בכך היא מתמרדת, האם בכך היא מתעודדת, החיה אשר עובצת בקרבה הופכת חוויה של אור וצבע ומילה שצליל רועד ומתגבר מופק מתוך האוויר האם בכך היא מתמרדת, האם בכך היא מתעודדת בקרבה הופכת חוויה של אור וצבע ומילה כשצליל רועד ומתגבר מופק מתוך האוויר